להטיל תופת שלא חשבנו ולא ידענו שנגיע למצב הזה. והם השתוללו אצלנו בקיבוץ, אותי חטפו, השכיבו אותי על אופנוע, על הצד, וטסו איתי בשדות החרושים לכיוון אחר בחזר. הם פוצצו את הגדר, שבנו גדר אלקטרונית מיוחדת ב$2.5 מיליארד, והיא לא עזרה כלום. והמונים הסתערו על הבתים שלנו, עיקו אנשים, חלק הם חטפו, כמוני חטפו. לא היה הבדל אם יחטפו קשישים או צעירים.